לא טוב. זה הדבר הכי טוב שקרה לי בחיים. גם הילד לא עושה לי קטעים, גם אני רואה משחקים בשקט, מה לא טוב? טוב, לאבי, יאללה ביי. אורי, תבדוק שאין סרט מצויר אחרי המשחק. למה? כי דניאל בוכה מסרטים מצוירים. מה? מה? מה פתאום? איזה שקר. אתה לא, כי זה מה שהילד אמרה לי. אני בוכה מסרטים מצוירים. פעם אחת, פרוזן. מכירים את הסרט פרוזן? ידעתם שהוא נכתב במקור למבוגרים? היא בכלל לא אמרה לי על פרוזן, היא אמרה לי שבכית במלך האריות. אוקיי, אוקיי, אבל כי סימבה הוא כמו מסי שצריך לרשת את מרדונה ומופסה לא נותן לו. אתה לא היית בוכה מזה? מי לא היה בוכה מזה? רגע, דניאל, זאת הילד, היא בטח רוצה לספר לי איך לא נרדמת כל הלילה אחרי שראית פוקהונטס. איך לא אמרתי על פרוזן?